הסיפור של הספורט במרכז הבינתחומי הוא אופייני לאופי של המקום. בשנה השנייה לקיום המרכז הבינתחומי, הגיע אליי סטודנט ואמר, אנחנו רוצים להקים קבוצת כדורגל. אמרתי, תראה, כסף אין לנו. הדבר היחיד שאני יכול לקנות לכם זה כדורגל. ובאמת שילמנו עבור הכדורגל והם הקימו קבוצה והתחילו להתאמן. ואז הגיע היום שבו נקבע משחק קט רגל בין המרכז הבינתחומי לבין אוניברסיטת תל אביב. החבר'ה של תל אביב הגיעו עם תלבושות, והחבר'ה שלנו, לא הייתה להם ברירה, שיחקו עם חצי גוף ערום, והמשחק הסתיים בהפסד של 6-3 לטובת תל אביב. אמרתי, עד כאן. ואז פניתי לידידי, מי שלאחר מכן היושב ראש הדירקטוריון, אודי רקנטי, ואמרתי, אולי אתם יכולים לשלוח לי מישהו ממכבי שיבוא ויאמן כאן, יהיה קואץ'. ואז הגיע המאמן אילן קובלסקי, ובמשך השנים נוצרו 30 קבוצות ספורט שונות בענפים שונים, עם מאמן אחד, והם הגיעו להישגים בלתי רגילים. מתוך 9 המדליות האולימפיות שיש למדינת ישראל, 4 מהם מהמרכז הבינתחומי. ההישגים הם לא רק הישגים של אלה שעמדו ממש בפסגה העולמית של הספורט, אלא גם הספורט הקבוצתי במסגרת ארגון אסא. קבוצת הכדורסל של הנשים של המרכז הבינתחומי הגיעה להישג עולמי שאני לא שמעתי עליו. במשך 16 שנים רצופות הם מקום ראשון בכדורסל נשים, וכל הסיפור של הספורט מעניין, מכיוון שכמו הרבה דברים אחרים הוא התחיל ביוזמה של הסטודנטים, בהישגים אדירים של התנדבות סטודנטיאלית. הם נלחמים עבור הדגל ועבור המקום הזה. יש לנו מערכת קבלה מיוחדת למרכז הבינתחומי שמנסה למצוא את האנשים עם המנהיגות הטבעית. כדי להיות ספורטאי באמת ברמה הגבוהה ביותר, אתה צריך גם כן להפגין דבקות במשימה עד גבול הסיבולת באמת הנפשית והפיזית. אתה צריך להיות מסוגל לעמוד בתחרות וגם תוך כדי מגע פיזי, אבל תוך כדי שמירה על כללים, על כללי משחק, שהם דברים חשובים מאוד. בהרבה מאוד מקרים אתה צריך רוח צוות ועבודה משותפת שהם מביאים להישגים. מה שאתם רואים בארון הגביעים שמאחוריי משקף רק חלק מסך הכל ההישגים של המרכז הבינתחומי בספורט.